אתם הקפטנים של המלורי 7, ספינת מסע בין כוכבית. בדרככם לנמל החלל ניו לינדלי, אתם מקבלים קריאת מצוקה. התרחש פיצוץ בטליק 12, ולנוסעים שלה נגמר החמצן. כשאתם יוצאים להצילם, אתם בודקים את רשימת הנוסעים של הטליק. היא כרגע מעבירה 30 אנשים בגיל העמידה מהאזורים העניים ביותר של כדור הארץ למרכז עבודה בניו לינדלי. שם הם יקבלו עבודה בנמל החלל. אבל כשאתם מתקרבים לטליק 12, אתם מקבלים קריאת מצוקה שנייה. ספינת תענוגות בשם פרטו איבדה את המדחפים, מה ששולח אותם לכיוון חגורת האסטרואידים. בלי עזרתכם, בדרכם לחופשה, 20 הסטודנטים במכללה על הפרטו בדרכם לאבדון. אז אם מספיק זמן להציל ספינה אחת, באיזו תבחרו? הדילמה היא דוגמה לסוג רחב יותר של בעיות, בהן משאבי הצלת חיים, כמו תרומת איבר או חיסון, נמצאים במחסור. יש הרבה גישות מחשבתיות על איך לגשת לבעיות האלו, ואחת מהכי משפיעות היא תועלתנות. גישה אתית שפותחה שיטתית לראשונה על ידי ג'רמי בנתם וג'ון סטוארט מיל. בגישה הזו, אתם צריכים לבחור את הפעולה שתבטיח את התועלת הגדולה ביותר לסך האושר. עם זאת, איך להגדיר ולמדוד אושר זו שאלה קשה. לדוגמה, הדוניסטים יציעו שחיים מאושרים מכילים הכי הרבה הנאה והכי פחות כאב. אחרים אולי אומרו שאלה החיים בהם התשוקות שלכם ממולאות הכי הרבה. בכל צורה באושר מוגדר, רובנו נסכים שלהצלת 30 חיי אדם יש את הפוטנציאל לייצר יותר אושר מהצלת 20. אבל האם מספיק לשקול כמה חיים תצילו? או שאתם צריכים לשקול כמה שנות חיים אלה יהיו? בהנחה של משך חיים של 80 שנים, הצלת חיי הסטודנטים עם ממוצע גיל של 20 תציל 1,200 שנות חיים, בזמן שהצלת העובדים עם ממוצע גיל של 45 תציל כ-1,050 שנות חיים. אם כל הדברים שווים, חיים ארוכים יותר יבטיחו סכום עושר גדול יותר מקצרים יותר. אז אולי להצלת הספינה הקטנה יותר, למעשה יש פוטנציאל לייצר הכי הרבה עושר. אם כל החישובים האלה מרגישים קצת קרים, אתם אולי תשקלו גישה שונה. הפילוסוף דרג פרפי טוען שאנחנו צריכים לתת עדיפות לגרוע מכל, מאחר והתועלות לקבוצות האלו משנות יותר מהתועלות שוות הערך לאלה במצב הטוב. בגישה הזו דחוף יותר להציל את אלו שהצרכים הבסיסיים שלהם לא נהנים, אפילו אם קשה יותר לעזור להם מאלו שמסגשגים. אבל הרבה פעמים, גביית איזה קבוצה במצב גרוע יותר יכולה להפוך מהר למסובכת. במקרה שלנו, כדור הארץ עדיין נגוע בחוסר שוויון דרסטי באושר והזדמנויות, ואלו שמסוגלים להרשות לעצמם חופשה בניו לינדלי ותעבורה בספינות תענוגות, הם ללא ספק בין אלו שבמצב הכי טוב על הפלנטה. העובדים, בניגוד, הם בין אלו הכי מקופחים, עוזבים את בתיהם לחודשים כל פעם כדי לבצע עבודות שירות. עם פחות משאבים והזדמנויות, הם כנראה חוו קושי רב יותר בחייהם מאשר הנופשים, אז אולי להם מגיע חילוץ יותר? מצד שני, הסטודנטים חוו פחות חיים בסך הכל, אז אולי להם יותר גרוע? או אולי אף אחד מהמשתנים האלה לא צריך להשפיע על ההחלטות שלנו. הפילוסוף ג'ון טורק טען באופן מפורסם שבסוגי המקרים האלה, המספרים לא משנים. לכל אדם מגיעים שיקולים וכבוד זהים, אז הדרך הטובה ביותר להחליט איזה נושאים להציל היא להטיל מטבע. אולי זה נראה שרירותי בהתחלה, אבל הגישה הזו מטפלת בנושאים באופן שוויוני ונותנת לכל אדם סיכוי שווה להינצל. האם נושאים יכולים לטעון שמתייחסים אליהם באופן לא הוגן בהטלת מטבע? קשה להגיד. אבל איך הם ואתם מרגישים בנוגע לתוצאה, זו דילמה אחרת לגמרי. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הירשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.